היי כולם, זאת בר, וברוכים הבאים לבלוג האמיתי הראשון של סוי לונה. אז אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני וחברו שלי התאהבנו לגמרי בסדרה. היו לנו פרקים מרגשים ומדהימים בטירוף השבוע, אבל במקום שאני אחפור ואחפור על כל פרק, החלטתי לבחור מכל פרק את הסצנה שהכי אהבתי, וזה יוצר לנו את חמשת הגדולים של השבוע. אז במקום החמישי יש לנו את הסצנה הסופר חמודה של נינה ואבא שלה. Sé que debo una revancha, pero le prometí a mamá que me iba a acostar temprano, así que no puedo jugar. Mañana empiezo el colegio. Oh, no lo puedo creer. ¡Mi propia hija! Ya, hija, vos tenés que entender esto. Si todos los chicos fueran como vos, yo no tendría este trabajo. Me iría muy mal. No, yo necesito solo media hora. Media hora y te gano. ¿Sabes qué? No te creo nada. Siempre me decís media hora, terminan siendo tres, cuatro horas. No, de ninguna manera. No necesito más que 15 minutos para ganarte, Nina. 15 minutos. Así que vos me vas a ganar. Pero por supuesto, no acepta. Nina, no acepta. Sí que acepto, sí que acepto. ¿Aceptas? Pero 15 minutos. 15 minutos, por supuesto. No necesito más que 15 minutos, Nina. במקום הרביעי, יש לנו את הסצנה בגברת שרון מחליטה לוותר על העבר שלה. ריי! ריי! ¿Me llamó, señora? Guarda este portarretratos y todos los recuerdos de la familia que hay en la casa. ¿Sucedió algo? Quiero borrar el pasado definitivamente. במקום השלישי יש לנו את הפלשבק המאוד מאוד עצוב של רוברטו. El fuego. El humo. Pensé que ya era tarde, pero... Igual. Y entonces la vi. La niña estaba ahí. No sabía qué hacer. No sabía. כל פעם שאני רואה את הסצנה הזאת אני פשוט מתרגשת מחדש. במקום השני יש לנו את הסצנה הסופר רומנטית, חמודה ומרגשת שמתאו מציל את לונה מטביעה. ¿Estás bien? Sí. ¿Seguro que estás bien? ¿Cuál es tu nombre? Soy Luna. ובמקום הראשון, טופים, יש לנו את הדואט המדהים, המרגש, החמוד, ואני אפילו לא יכולה לתאר במילים של לונה וסימון כשהם שרים ביחד בג'ם אנד רולר. אין, אני מתתי, אני, ביי. ועכשיו בואו נעבור לפינה סוי קליינטה. סוי קליינטה זה בעצם אני חם בספרדית. הכוונה היא ללבוש הכי הורס השבוע. והזוכה היא אמבר בלבוש הזה. אז זהו, זה הבלוג השבועי. אני ממש מקווה שנהניתם ממנו. אם כן, תלחצו על הלייק ונתראה בשבוע הבא. ביי! חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.